ציונה, ערב טוב קהל קדוש בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל מי שהגיע לכאן על מנת לזכות את המשפחה היקרה ולנחם אותה. משפחה שאני זכיתי להכיר אותה לצערי הרב בנסיבות לא כל כך טובות, וקשה גם להגיד בזמן כזה ערב טוב ובימים כאלה ערב טוב, במיוחד שאתה בא למקום כזה, ממקום של נחמה ומקום שמידת הדין שורה בו לצערנו הרב, ובגלל זה לא אומרים בתפילת מנחה, לא אומרים את התחנון, כי במילא יש פה דין, אז מדלגים על התחנון. קהל קדוש, הגענו לפה היום במטרה אחת, אני חושב, להתחזק ולחזק את המשפחה היקרה שאיבדה אבא, אבא שאני זכיתי לדבר איתו אפילו, ואושרת, הצדיקה הזאת שהזמין אותנו היום לפה, היא ביקשה שאנחנו נדבר איתו, ועשינו את זה, ורצינו גם לעשות שיעור רפואתו, אבל הזמן לא צלח לצערנו הרב, והוא נפטר. וככה לפני איזה שלושה שבועות הייתי בהזכרה של סבתא שלה, והיה שם את הבן אופק שהוא ניגש אליי, והיכלנו לו לאבא רפואה שלמה ובריאות איתנה, ולצערנו הרב הוא נפטר. והוא אמר לי, הרב, אני מתגייס, אני רוצה שאבא יהיה איתנו וימשיך להיות איתנו. אמרתי לו, צדיק שלי, אני רוצה ממך רק דבר אחד, אני רוצה ממך שתתפלל לקדוש ברוך הוא שיעשה את הכל לטובה ולטובתו ולרפואתו, ומה שצריך להיות לטובתו שיקרה. וזאת תפילה שאנחנו נוהגים להתפלל השם לכל דבר, שלמה שטוב לי והכי טוב בשבילי שיקרה לי. קהל קדוש, אני אגיד לכם, אנחנו בימים כאלה שבעצם כל השיעורים שלנו בנויים על אמונה וביטחון בהשם, כמעט כל מקום שמגיעים אלינו ומבקשים שנגיע, אז מבקשים נושאים מסוימים שנדבר עליהם. אני רוצה להגיד לכם איזה משהו שאולי לא קשור קצת לשיעור שהכנתי, אבל דובר צהל הודיע אתמול בחדשות שראינו את כל המחבלים עם אחשימה בין הנוקבה, בין החמאס, ואחד הדברים שהם אמרו, ככה אני אקריא לכם, הוא אמר שסביר להניח שהקרע בעם טרם הפלישה של החמאס, זה מה שגרם להם בעצם להיכנס לארץ שלנו. הם זיהו את החולשה שעם ישראל נמצא בו כרגע, והם פשוט פרצו את הגדרות ועשו דברים איומים לעם שלנו, דברים שהעם שלנו לצערנו הרב לא ישכח אותם הרבה שנים. הוא כרגע, איך אמר את זה מישהו בחדשות, מדמם וצריך חיזוק מאוד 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 גדול. קהל קדוש, וששמעתי שאמרו שיש פרצה גדולה, והייתה פרצה גדולה באורך של 60 קילומטר גדר, היה למעלה מ-60 פריצות, הלכתי לתורה וראיתי איפה כתוב את המילה פרצה, איפה כתוב את המילה גדר, איפה כתוב את המילה צבחה. ראיתי שדוד המלך מדבר על זה, ראיתי שנעים זמירות ישראל הגדול דיבר על זה, על איפה יש צבחה, על איפה יש לא עלינו את הדבר הזה שקוראים לו צער מאוד גדול, והיא באה בעקבות הפרצה. אומר דוד המלך, אלופינו מסובלים, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה ברחובותינו. כותב המצודו דוד, קורא לעם ישראל שברים, מסובלים על לשון השברים. אומר הרב, ולהבין ולחיות ולהיות סבלן עם חברו, שנאמר אלופינו מסובלים, עם ישראל נקרא שברים. עם ישראל זה עם מאוד חזק. ואני רוצה להגיד לכם משהו, שאנחנו היינו מאוד מאוד חלשים בתקופה האחרונה. אומר המצודות דוד,
למה אלופינו מסובלים? יש דברים, הוא אומר, שיכולים לחיות בשלום. יש דברים שיכולים לסבול אחד את השני. ושהם סובלים אחד את השני ומתנהגים בסובלנות אחד עם השני. אומר דוד המלך, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה. אבל שאנחנו מתנהגים לא בכבוד אחד עם השני, ששור מתנגח בשור, ששור רב עם שור, אומר המצודות, יש פרץ ויש צבחה ברחובותינו. אומר המדרש רות רבה, אלופינו מסובלים, רבי יוחנן אומר, סובלים אין כתוב כאן, אלא מסובלים. אומר רבי יוחנן, בשעה שהקטנים סובלים את הגדולים, דהיינו, סובלים את הוריהם הזקנים, שהקטנים סובלים לא מלשון סבל, אלא מתנהגים בסובלנות עם הוריהם, המבוגרים מהם. אומר הרב, אפילו שהם זקנים וטרחנים, אפילו שאבא קצת מטריח אותך ומתנהג אליך לא יפה, ואפילו קצת מדבר אליך בזלזול, האבא, אומר הרב, שההורים מתנהגים בצורה לא יפה ועדיין הקטנים סובלים את הגדולים, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה. ככה כותב רבי יוחנן, שנאמר, ותפרוץ בהם מגפה ואין יוצאת ואין אש יוצאת מלפניהם. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם משהו. בדורות האחרונים שעברו, אני רואה פה השתבח שמולד, קהל גם מבוגר וגם צעיר, בדורות האחרונים שעברו, היית רואה שאנשים שעלו לארץ מפה, מאיראק, ממרוקו, מארצות אשכנז, היית רואה שהם עלו אפילו בלי תורה, אבל עדיין היה בהם כבוד. עלו לפה בלי תורה, אבל עדיין כיבדו את הוריהם ואנשים מבוגרים מהם. וככה אומר המדרש שיר השירים, אם ראית דור שמחרף ומגדף, אם ראית דור שלא סובל אנשים מבוגרים ממנו, לא מלשון סבלות, אלא מלשון סובלנות, תדע לך שהולך לבוא משיח. אם ראית דור שהקטנים סובלים את הגדולים, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה. אומר רשי הקדוש, אלופים גדולים שבנו נסבלים על ידי הקטנים. אומר, וכך אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה. שאלו את הרב, רבנו הקדוש רבי חיים פלאג'י בטורקיה, איך זכית לגדולה כזאת? אמר להם, מי שזוכה לגדולה בעם ישראל זה אחד שהיה סובל מעורב ובכל זאת היה מכבדם. רבי חיים פלאג'י היה אב בית דין גדול בטורקיה. הוא אמר, אתה רוצה לדעת, אלו הם אנשים גדולים, זה אנשים שבכל זאת סבלו מהוריהם ובכל זאת המשיכו לכבד אותם. לפני כמה ימים שאלו אותי שאלה, שזו שאלה שלא ידעתי להשיב עליה. איך אפשר לחזק הורים שהילדים שלהם שבועים בעזה? מה אתה יכול להגיד להם? איך אתה יכול לחזק אותם באמונה? מה תאמר להורים שהילדים שלהם לא איתם? איך תחזק אותם? מה תגיד להם? עוד מעט הם יחזרו? תיתן להם שביב של תקווה? מה אתה יכול להגיד להם? כי אומרת התורה, אומר המדרש, הילד לא מוכן לעשות הרבה למען אביו, אבל אביו יכול לעשות הכל למען הילד שלו, על מנת שהוא יחיה, על מנת שיהיה לו, על מנת שלא יחסר לו. ההורים האלה שהילדים שלהם בעזה אמרו בחדשות, לא אוכלים, לא מעשנים, לא שותים, לא מבלים, כבר 100 ימים. קהל קדוש, אני אומר לכם את זה פה היום, אולי זה הפעם הראשונה שלא דרשתי בענייני המלחמה בתקופה הזאת. ואני אומר לכם שיש מצווה שלצערנו הרב לא בכוונה הזניחו אותה פה בארץ שלנו. אנסו את המדינה שלנו לא ללמד את הילדים שלנו תורה. לימדו אותם לימודי חול. העיקר תהיה מצטיין באלגברה. העיקר תהיה תותח בפיזיקה. שיהיה לך תעודת BA, תהיה עורך דין. תוציא 100 בלשון. אבל אם הלשון הזאת היא לרמוס ולהרוס אנשים, זה לא לימדו אותם שאסור. קהל קדוש, לימדו אותם הכל במדינה הזאת, חוץ מלכבד את אבא ואמא. חוץ מלכבד את ההורים האלה. לפעמים
נשמע לך שההורים שלך אומרים לך דברים מעצבנים, אני יודע את זה. גם אני אבא. גם לי ברוך השם יש הורים. אני יודע שלפעמים זה לא פשוט לשמוע את ההורים שמדברים אליך ככה, אבל לא תשכח שגם אתה היית ילד מעצבן פעם, ואף אחד לא יכל לשמוע אותך, והם שמעו וסבלו אותך. לפעמים אתה לא בדיוק מבין אותם, מה הם רוצים. אתה אומר לאמא, מה את רוצה ממני? אני לא מבין מה את רוצה ממני. אל תשכח שגם אתה היית ילד פעם קטן שאף אחד לא הבין אותך, ואף אחד לא ידע מה אתה רוצה, ואף אחד לא התייחס אליך. לפעמים אתה מדבר אליהם לא יפה ומתחצף, וחס ושלום אפילו מקלל, או אפילו מרים את קולך. אל תשכח מי לימד אותך לדבר. אל תשכח מי לימד אותך להגיד את המילים הראשונות, אבא, אמא. אנחנו שכחנו את זה לצערי הרב בדור הזה, קהל קדוש. עם כל הדברים הכי קשים שאני שומע, אני אומר לכם שנזכרים בהורים האלה רק שהם כבר לא פה, רק שאין למי ללכת יותר, רק שאין את מי לכבד יותר. יצאתי משיעור ברחובות, לא רחוק ממכם, מפה מקריית משה, תפס אותי איזה ילד שקבר את אמא שלו, שלושה אחים, יצא אחרי החוצה, הוא כבר לא ילד, הוא ילד מבוגר, אבל הוא ילד הכי קטן, הוא ילד הכי קטן בבית, ותפס אותי מהבגדים ואמר לי, הרב, אני רוצה שאמא שלי תחזור, אני מתחנן אליך הרב, אני רוצה שהיא תחזור. אמרתי לו, כפרה עליך, היא לא יכולה לחזור. הוא אומר לי, הרב, לא דיברתי את 10 שנים, הרב. עשיתי את הברוגז כי היא לא עזרה לי שהייתי צריך אותה. אתם יודעים, קהל קדוש, אנחנו לפעמים עוזרים לכל כך הרבה אנשים, וכל כך הרבה אנשים אנחנו נותנים להם. אתה נזכר בבחור ההוא שהביא לך 3,000 לחתונה, 4,000 לחתונה, אתה אומר, איזה גבר הוא, יאללה. אתה רושם אותו ברשימה השחורה, אתה אומר, בוא נא אשריך, איך אתה זוכר אותו? יום אחד היה סקר בערוץ תלעד, דאז, לפני המון המון שנים, כמה ילד חייב להוריו עד גיל 18 בכסף. שאלתי את זה יום אחד באיזה שיעור. אחד אמר לי 1,000,000, אחד אמר לי 5,000,000, אחד אמר לי, אמרתי רבותיי, תקשיבו טוב, חייבים להורים האלה בכסף 8,000,000 שקל על 18 שנה שהוא עזר לך. עד 18 שנה שאבא נתן לך והכיל אותך והשקע אותך. ואתה לפעמים עושה איתו חשבונות, לא הבאת לי מספיק בירושה, רב עם כל המשפחה ועם אח שלך, ועושה בה, איפה מה שהם הביאו לך כל החיים ונתנו לך? איפה מה שהביאו לך, את זה שכחת. פעם אחת לא הביאו לך, הכל שכחת. על הכל שמת איקס בפנים. אומר להם משה רבנו בהר סיני, ככה מביאה הגמרא מסכת עבודה זרה, כפויי טובה אתם, בני כפויי טובה. אומר הכלי יקר שמצוות כיבוד הורים זה מובן מאליו. למה את צריך לרשום את זה? לא את צריך לרשום את זה בכלל. כי כל בר דעת מבין שאתה חייב לכבד את הוריך שהביאו לך ונתנו לך. אומר הכלי יקר, לא. יש בנו בבני אדם מידה שקוראים לה כפיות טובה. ואם הקדוש ברוך הוא לא היה מצווה אותך, כבד את אביך ואת אמך, לעולם לא היית עושה את זה. והוא כתב את זה בצד שלא כותב הכלי יקר. בצד שבינינו לבינו, איפה שכתוב שצריך לשמור שבת, איפה שכתוב שאסור לעבוד עבודה זרה. שם הקדוש ברוך הוא כתב את זה. למה? שתבין, שאתה מכבד את אבא ואמא, ואתה עושה לכבודם, ואתה מעניק להם, ואתה נותן להם, אתה עושה את זה בשבילך. אתה עושה את זה כי אתה מכבד אותי. זה לא מצוות בן אדם לחברו, זה מצוות בן אדם למקום שאתה מכבד את אבא ואמא. שמעתי אמא אחת אומרת, הבן שלה שבוי בעזה, קהל קדוש. היא אומרת בחדשות, אני מוכנה להיות אילמת כל החיים. רק שאני אשמע את הבן שלי אומר עוד משפט אחד. אמא היקרה שלי, אני אוהב אותך. התגעגעתי אלייך. אני מוכנה להיות אילמת, היא אומרת בחדשות. רק שאני אשמע את הבן שלי אומר עוד פעם אחת, אני אוהב אותך אמא, אני אוהב אותך. קהל קדוש, אני אומר לכם פה עוד למי שיש לו הורים, תכבדו אותם, תיעקרו אותם. זו המצווה בין הקשות ביותר, אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, אשריו מי שנולד יתום, אשריו מי שנולד יתום. שלא צריך לעסוק במצווה הזאת 70 ו-80 שנה.
אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, קח את המטה, תקה את היאור, תקה אותו עכשיו. אמר לו, לא, אני לא יכול להקות אותו. אמר לו, למה? אמר לו, היאור הציל אותי. היאור היה לי שהייתי בתיבת גומה, הוא הציל אותי, אני לא יכול להקות אותו. אני לא יכול להקות, זה דומם, זה לא חי, זה דומם. קהל קדוש, משה רבנו, בתיה בת פרעה מגדלת אותו בבית. בתיה בת פרעה, פרעה עושה לו עם העגלה ככה, כמו שעושים לתינוקות. מגדלת את משה רבנו. אומר הזוהר, ואסתר המלכה, בת אביחיל, שאימא שלה נכנסת להיריון, אבא שלה נפטר. שאימא שלה מולידה אותה, היא נפטרת בעצמה. אומר הזוהר הקדוש, שניהם גודלים בלי הורים. שניהם גדלים בלי הורים. למה? אומר הזוהר הקדוש, מכיוון שמי שחס ושלום יהיה פגום בכיבוד הורים, לא יכול להיות הגואל של עם ישראל. ושניהם עשו גאולה. שניהם גדלו בבית בלי הורים. כי מי שפגום במצווה הזאת, לא יכול להיות המושיע של עם ישראל. יש אנשים שאומרים לי, אני גר רחוק. אין לי זמן ללכת לפעמים לאבא ואמא. אני אומר לו, תקשיב, אהוב שלי, תקשיב. היה אחד בישראל, קראו לו רבן גמליאל. רבן גמליאל זה אחד האנשים הכי עסוקים שהיו אי פעם בישראל. הוא היה נשיא ישראל יותר עסוק מראש הממשלה. יותר עסוק כמעט מכל אדם שיש. היו באים אליו בבוקר התלמידים. רבנו, בוא, צריך אותך בבית דין. יתומים, אלמנות, צריך אותך. אמר להם, עכשיו אני לא בא. אמר לו, למה? עכשיו אני משמש את אבא שלי. עכשיו אני נמצא עם אבא שלי. מקלח אותו, עוזר לו, מאכיל אותו, עכשיו. אומר הפה ליועץ, אני אקריא לכם את הלשון שלו. אומר הפה ליועץ, יש לו לאדם להתאמץ ולהשתדל מאוד לקבל את ברכת אבי ואמו, שאמא ואבא יברכו אותך. ואפילו אינו סמוך על שולחנם ורחוקה ישיבתו מהם, אפילו אתה לא כבר גר בבית ואתה גר רחוק, ולא יתרשל מללך בכל ליל שבת בחגים לבקש את ברכתם ולנשק את ידיהם, שמלבד שהברכה קרובה מאוד להתקבל. למה? אומר רבי אליעזר פאפו, הפה ליועץ, למה? מכיוון שמברכים אותו מלב הנפש. אתה בא לרב, רבנו תברך אותי, אולי הרב יברך אותי פעמיים חי, הרב עושה לך מי שברך ואחרי זה מי שברך, ואחרי זה הוא בורח. הרב הכי גדול יברך אותך, זה לא דומה לברכה של אמא שמברכת אותך ביום שישי, שמברכת אותך מלב הנפש. זה לא דומה לזה שאבא שם לך את הידיים על הראש ואומר לך, בני, ישימך אלוהים כאפרים וכמנשה. זה לא דומה לאב ברכה שיש בעולם. למה? אומרת התורה, כי מברכים אותו מהלב. אמא שמברכת אותך, אמא שמברכת אותך, זה מהלב. אני אומר מכאן לכל ההורים, שבעזרת השם לעולם לא יקללו את ילדיהם, לעולם לא יאכלו להם דברים, לעולם לא יגידו דברים לא טובים עליהם. למה? כי ראויה ברכתם להתקבל. ואם ראויה ברכתם להתקבל, חלילה, כי לילתם יכולה להתקבל גם. אני אומר לילדים, תכבדו את ההורים. אומר מרן שולחן ערוך, כל ערב יום כיפור ילך לבקש סליחה מהוריו, כי בוודאי לא כיבדם כראוי. כי בוודאי, וההורים צריכים למחול בלב שלם. למה? כי אם לא, חלילה, אתה לא מכבד את הקדוש ברוך הוא, אתה מכבד את כולם. רק מהיומיים האחרונים, קהל קדוש, רק מהיומיים האחרונים התקשרו אליי שני אמהות. הקדוש ברוך הוא רק יעיד עליי, ששני האמהות האלה התקשרו אליי ואמרו לי שהילדים שלהם לא רק שלא מכבדים אותם, גם מרימים עליהם ידיים. אני יודע, זה נשמע לכם אולי קצת קיצוני, אולי הרב קצת, הוא מדבר קצת בקיצוניות, זה ממש לא קיצוניות, תאמינו לי. זה הדור שלנו היום, דור שגדל בלי תורה,
דור תת מוסר. אני אומר לאנשים, אמא מבקשת ממך משהו, מיד תענה בחיוב. גם אם זה נראה לך שזה בלתי אפשרי, תענה בחיוב, אף פעם אל תגיד לא לאמא שלך. שנייה לפני שאתה אומר לאמא לא, שנייה לפני שאתה אומר לאבא חס ושלום לא, תדע לך, גם לך יום אחד יהיו ילדים. גם לך יום אחד יהיו ילדים קטנים. והיית רוצה שהם יגידו לך לא? היית רוצה שהם יעשו לך את מה שעשית להורים שלך? כי אומרת הגמרא במסכת סוטה, אמר רבי סימון, כל המידות בטלו בעולם מלבד מידה כנגד מידה. איך שאתה התנהגת להוריך, חלילה ככה התנהגו אליך ילדיך. ואומר הזוהר הקדוש, את מי מביאים דוגמה? את רחל אמנו שהייתה קודש קודשים לקדוש ברוך הוא, אחת מהאימהות הקדושות. ואומרת עליה התורה שנפטרה בקיצור ימים, לא זכתה שילדיה יכבדו אותה. למה? כי רצתה להפריש את אביה מעבירה. גנבה לו את הטרפים, גנבה לו את העבודה זרה וברחה. ושלבן רדף אחריהם, אחרי יעקב ורחל והשבטים ולאה, שאל, איפה הטרפים שלי? למה גנבת את אלוהי? אמר לו, אני לא גנבתי חס ושלום, לא גנבתי כלום. אמר לו יעקב, אני לא גנבתי כלום. מי שגנב שימות, אמר לו. מי אצלי אין גנבים. ומה שיעקב אמר תפס. אבל אומר הזוהר, זה לא רק בגלל יעקב חלילה. הוא לא קילל את אשתו. זה בגלל שהיא לא כיבדה את אביה, היא ציירה אותו. מי אמר לך שאתה צריך להחזיר את אמא ואבא בתשובה? מי אמר לך שאתה יכול להגיד לאמא, שימי כיסוי ראש, אמא, מה זה? איך את הולכת? זה לא לעניין, זה לא יפה. מי אמר לך שאתה יכול להעיר להם? מי אמר לך שאתה יכול להגיד לאבא שלך להפסיק לראות כדורגל, כי אתה חזרת בתשובה, נהיית צדיק גדול, נהיית ענק שבא ענקים. אבל איפה הכבוד? הם צריכים לחנך אותך, לא אתה אותם. אי אפשר לתת להורים מוסר, אסור לתת להורים מוסר. אומרת הגמרא, עד איפה? אפילו היה רבי גדול, יושב ודורש. יושב ודורש בדברי תורה, וכל תלמידיו יושבים. ואביו נכנס וסתרו על פניו, וגנב את ארנקו. הילד עדיין חייב להמשיך לכבד את אביו ולשבת בשקט. כי כשאתה מכבד את אבא, אתה לא מכבד את אבא. אתה מכבד את הקדוש ברוך הוא. כי שלושה שותפים באדם, אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. הגיעו לחפץ חיים, שאלו אותו שאלה, הרב, אנחנו שני אחים, מה הרב אומר? אני יכול לשים את אמא בבית אבות? אני יכול לשים את אמא בבית שלי, בבית של אחי, שנטפל בהם? מה הרב אומר? פשוט, אנחנו רק שני אחים, איך נטפל בערב? איך? התחיל החפץ חיים לבכות, התחיל בוכה. אמרו לו, למה אתה בוכה הרב? למה אתה בוכה? אמר להם, אני מדמיין את הילדים שלכם עוד 50 שנה באים אליי ושואלים אותי את אותה שאלה. מה אני אענה להם? איך אתה יכול לזרוק את אמא? איך אתה יכול לזרוק את אבא? לא הרב, טיטולים וזה. מי החליף לך טיטולים? לא, הרב, אתה יודע, זה... אקלח, אני מתבייש. מי קילח אותך? מי נתן לך לאכול, לשתות, מי? מי עזר לך? מי תמך בך? אומרת הגמרא במסכת ראש השנה על הפסוק, שיר למעלות, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי? אומר רבנו חננאל בגמרא בראש השנה, מאין יבוא עזרי? אשא עיניי להרים, מי אלה ההורים? הוא אומר. אשא עיניי אל ההרים, אל תקרי הרים, אל ההורים, מאין יבוא עזרי? כשאתה צריך עזרה, למי אתה הולך? אתה צריך עזרה, מי לא ימכור אותך אף פעם? ככה אומרת הגמרא. מאין יבוא עזרי? אתה צריך עזרה במשהו? אף פעם אחד לא הופנה לך עורף, מי זה אבא שלך? מי זה אבא שלך שנתן לך? ואומרת הגמרא, בחייו, אביו לא צריך כבוד. אבא שמחפש כבוד מילדיו, לצערי אני אומר לכם את זה, זה אבא שכואב לי עליו מאוד, שמחפש כבוד מילדיו.
למה? התורה ציפתה אותנו. מכבדם בחייהם ובמותם יותר מבחייהם. אתה יודע מתי הכבוד של אבא ואמא מתחיל? לא שהם בחיים, שהם נפטרים מן העולם. כי רק הילדים יכולים לעזור להם. רק הילדים יכולים לתת. רק הילדים יכולים לעלות נשמתם על המעלה שנאמר ברי קרא דאבוה. הילדים בעולם הזה זה הברכיים של ההורים בעולם הבא. זה מה שאני אומר היום פה לאופק ולשער העיקרים. תדעו לכם, עד היום אנחנו היינו צריכים את ההורים. היום אבא צריך אותנו. דוד בן שמחה, זיכרונו לברכה, רוח השם תניחינו בגן עדן, קר קדוש. שתדעו לכם שרק הילדים יכולים לעזור להורים בעולם הבא. יצאתי מסוכת אבלים בהרצליה. אני רוצה להגיד לכם, סליחה שאני עושה את לא, אני לא רוצה ככה להגיד איזה מילה כזה, לא יפה את ההבדלים, אבל שם היה שלוש סוכות אבלים כמו פה. שלוש בנים שקברו את אמא שלהם. הם באו אליי ואמרו לי, הרב, אם אפשר בבקשה, בא אליי הבן הצעיר. אני לא רוצה להגיד לכם, שני אחים שם, המנכ"לים של חברה מאוד מאוד גדולה של הבקבוקי שתייה, אני רואה שאפילו החברה שלהם פה על השולחנות. שני מנכ"לים מאוד גדולים של חברה, והאח השלישי אלוף משנה בצה"ל, מלא חיילים, מלא אנשים היה. אמר לי, הרב, אני יכול לבקש ממך טובה? אמרתי לו, מה? אמר לי, תראה, אתה יודע במה אנחנו מתעסקים, נכון? אמרתי לו, נכון. אמר לי, אני ואחים שלנו, כל אחד ייתן לך כל חודש 1,000 שקל, תגיד על אמא שלנו קדיש. אמרתי לו, אמא שלך אותי גידלה? אמר לי, מה? לא הבנתי. אמא שלך אותי לקחה לבית ספר, לגן, למעון, לצבא, בזכות מי אח שלך נהיה כזה מפקד גדול? בזכות מי נהייתם שני מנכ"לים? אם לא בזכות אמא שלכם שרצה אחריכם, בן כמה אתה? אמר לי, אני בן 50, התחיל לבכות. אמרתי לו, 50 שנה היא נתנה לך מחר, אתה לא יכול לתת לה שנה קדיש. אתה רוצה שאני לא מכיר אותה, ייקח כסף על זה ואני אלך להגיד על אמא שלך קדיש. עושים את זה רק כשאין בנים, ואתם שלושה. תדעו לכם, אני אומר לכם את זה מהלב רבותיי, מי שלא לימד את בניו להגיד, ללכת, למצוות, לרדוף אחרי התורה, תדעו לכם, הוא יהיה מאוד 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 מסכן בעולם הבא. אני בכוונה אומר את זה, שתדעו את זה. אם הוא לא יצווה את בניו אחריו להגיד משניות, לעשות שיעורי תורה, מצוות, גם עלינו יום אחד יעשו שהכל נהיה בדברו. בורא פרי העץ, פיסטוקים, קשיו, גם עלינו יום אחד יעשו. השאלה היא כמה יעשו ומי יעשה. יש אנשים לא כמו פה, אין להם עניין בהשכרה, אין להם עניין, כי הם לא ציוו את בניו, כי הם לא עשו מה שאברהם אבינו עשה, למען לצוות את בניו ואת בני ביתו אחריו, שלא ישכחו את התורה הזאת שבישראל. כי זה מה שניסו לעשות לנו פה שנים על גבי שנים, להיות עם חופשי בארצנו. חופשי, כתוב, חופשי מתורה ומצוות. זה מה שרצו. רצו שנהיה BA, תעודות, זה, תהיה מצטיין, תהיה את זה, אבל אל תהיה בן אדם. לא, רבנו, במדינה הזאת זה רק מרפקים. מי לימד אותך את זה, אתה יודע? המדינה הזאת. לא הארץ, הארץ היא טובה. הארץ שלנו, ארץ ישראל, יש בה אנשים מאוד מאוד טובים. אבל הדרך שרצו להוליך אותנו שולל. ילד מגיל קטן, שימו אותו במקום שאומרים שם שמה ישראל בבוקר. כי אומר הרב ניסים יגן זצל, אתה יודע מה זה שואה אמיתית? שמיליון וחצי ילדים לא יודעים מה זה שמה ישראל. שמיליון וחצי ילדים לא יודעים מה זה מודה אני. זה שואה אמיתית. כי היטלר עם אח שימו רצה לקחת לנו גופות. הרומאים רצו לקחת לנו את הנשמות. תמשיך לחיות, אבל בלי ברית מילה. תמשיך לחיות, בלי שבת אבל. תמשיך לחיות, בלי תורה ומצוות, אבל תמשיך לחיות. אי אפשר להמשיך לחיות בלי תורה ומצוות. מה רבנו, אבל דרך ארץ קדמה לתורה.
זה משנה, חביבי. אבל בלי תורה אין דרך ארץ. זה ההמשך של המשנה שאנשים לא יודעים אותה. אומרת המשנה, אלו מצוות שאדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה, אוכל מהפרי שלהם, והקרן קיימת לו לעולם הבא. איזה מצווה ראשונה? כיבוד הורים. אתה יודע איזה מצווה זאת? אנחנו לא יכולים לתאר. זו מצווה קשה, אבל השכר עליה הוא מקודש. יש איזה מישהו, אני מכיר אותו פה מרחובות. הוא בן 52, הוא עוד לא התחתן. אמרתי לו, למה לא התחתנת? באתי לשיבה של אמא שלו. אומר לי, הרב, כל החיים טיפלתי באמא שלי. אבא שלי נפטר שהייתי מאוד צעיר, כל החיים טיפלתי באמא שלי, הרב. לא התפניתי למצווה המקודשת של פרו ורבו. כל החיים הייתי עם אמא שלי. אנשים הקדישו חיים שלמים להורים. אנשים הקדישו את כל חייהם למצווה הזאת שנקראת כיבוד הורים. כי ידעו שהמצווה הזאת היא אומר, הגמרא במסכת מגילה אומרת, יש מאחוריה עושר גדול. תראה את עשיו הרשע שכיבד את אביו ביותר מדי, אומרת התורה. כיבד את אבא שלו ביותר מדי. היה לו בגד ליום חול, היה לו בגד ליום שבת, היה לו בגד לחגים. היה לו בגד שהוא הולך לראות את אבא שלו, בגד מיוחד. אבל יצחק עיוור. נכון, זה לא בשביל יצחק, זה בשביל עשיו. שואה מסתכל על עצמו ואומר, עכשיו אני עם אבא שלי. עכשיו אני נמצא עם אבא שלי. עכשיו אני מטפל באבא שלי, אני מאכיל את אבא שלי. ואומרת הגמרא שאדום זכו לאושר נצחי. תראו איפה כל הכלים של בית המקדש, איפה הם נמצאים? בוותיקן, ברומא. כל הנוצרים הכי עשירים בארץ, בעולם. למה? בגלל שאחד כיבד את סבא של הסבא של הסבא שלו. כיבד עד היום, העשירות לא פוסקת. ואומרת הגמרא, ועד שלא יעלה יעקב על כיבוד הוריו של עשיו, לא יבוא משיח. מצוות כיבוד הורים שלך אחת יכולה לגרוע וחד ושלום לא להביא את המשיח, ומצוות כיבוד הורים שלך יכולה להביא את המשיח. אמא שלך מבקשת ממך דבר הכי קטן, תביא לי, תעשה לי, אפילו להוריד את הזבל. זה הגן עדן שלך. זה הגן עדן שלך, אנשים לא יודעים את זה. ללכת, אל תלך לחפש ברכות מאף אחד. כי המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא מייקר ומצפה ומייחל שהילד יכבד את הוריו מאוד. תראו מה זה, יש הרבה זמרים בארץ, אתם רואים איך הם מצליחים? הם גם מפרסמים את הכיבוד הורים שלהם. הם לא שוכחים את זה. למה? כיבוד הורים זה כוח. כיבוד הורים זו מצווה ענקית. עד שהמחילתא אומר, אמר רבי שמעון בר יוחאי, הלוואי תורתי עזבו, הוריהם כיבדו. הלוואי את התורה שלי תעזוב, אבל את אבא ואמא שלך, תמיד, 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 תמיד אכבד אותם. אני רק רוצה להגיד לכם משהו אחד אחרון, שתדעו לכם את זה. אמא מוכנה שיהיה לילד בעולם אפילו למות. כי אומרת המשנה בשבת, על שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתן. אמא מוכנה, מסתכנת במוות, העיקר שיבוא לי ילד לעולם. ושהילד הזה מגיע והוא לא מכבד אותה, אתם יודעים איזה צער גדול זה? אתם יודעים איזה צער ענק ועצום זה? שחז ושלום יש לך ילד בבית שלא מכבד אותך, עוד להפך עושה לך את המוות. כי אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. פוטין זורק שני טילים, צפון קוריאה, הקוריאני שם זורק שני טילים, איראן זורק שני טילים, אומרת הגמרא, ילד מסומם בבית, נרקומן, מאמר, זה יותר גרוע מגוג ומגוג. כי זה גוג ומגוג כל רגע. כל רגע דפיקות בדלת, אתה לא יודע מי עומד להיכנס. המשטרה, המלווים,
האנשים שחיפשו אותו. למה אני אומר לאנשים, אני צועק להם? ישבתי מול ראש המועצה של העיר שלי ואמרתי לו, אני מתחנן אליך, פעם בשבוע תכניסו לילדים קצת חומר של כיבוד הורים, קצת של אהבת ואהבת לרעך כמוך, לא יקרה שום דבר, הוא עדיין יהיה צדיק גדול באלגברה, אל תדאג, רק קצת נלמד אותו קצת מה זה דרך ארץ, קצת מה זה לאהוב, לאהוב ולהכיל ולהעריך את החבר שלך, שכמה זה חסר לנו. קהל קדוש, אל תשכחו איך התחלתי את השיעור הזה. אומרת התורה, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה, מתי שמה אלופינו מסובלים, מתי שאתה יכול לסבול את מי? את החבר שלך, את הבן אדם שיושב לידך. אתם יודעים איפה לומדים את זה? רק בתורה הקדושה, רק במקומות האלה שמלמדים מה זה החבר שעומד מולך, מה זה עבד וחסיד של השם אמיתי. זה אני נמצא פה לא בשבילי, אני נמצא פה בשבילך, אני נמצא פה כדי לאהוב אותך ולהכיל אותך ולחיות איתך. לבנים שיושבים פה אני אגיד בשתי מילים שהדבר עכשיו הכי חשוב בעולם מהכל, אפילו יותר חשוב מהסעודה הזאת, סליחה שאני אומר לכם את זה, כי האוכל שאכלנו פה, חוץ מכבודכם, מכבוד המקום, עוד מעט הוא יוצא בבית הכיסא. אתם יודעים מה הכי חשוב פה היום? זה התורה, זה המצוות, זה ההתחזקות שאנשים פה ייצאו, זה הדברים שאנשים פה ייקחו איתם. כי מי שנכנס לפה, קהל קדוש, זה זכות מאוד גדולה להבין שהחי ייתן אל ליבו, שזה סוף כל האדם. בסוף זה הסוף שלך. השאלה היא במה השקעת אי פעם. אומרים לי אנשים, הרב, מתי תבוא הגאולה? אני רוצה את הגאולה. הגאולה תבוא. איפה אתה תהיה? הגאולה עוד מעט תבוא, היא תכף מגיעה. המשיח עוד מעט יבוא. איפה אתה תהיה? תהיה עדיין בכל המקומות האלה שאתה נמצא בהם, באיכסה? תהיה עדיין באימורים? תהיה עדיין בחוף הים ביום שבת במתקות? איפה תהיה? זה מה שתשאל את עצמך. אני אהיה בבית המדרש, לומד תורה, אני בדיוק יתפוס אותי המשיח באמצע תהילים. כי אומרת התורה, שלושה דברים באים בהסך הדת. הקרב, מציאה ומשיח. יש אנשים שהמשיח יהיה בשבילהם כמו מציאה. אוי, איזה יופי שבאת. השתבח שם עולד, כמה חיכינו לך. יש אנשים שזה יהיה בשבילהם כמו הקרב. אוי! כמו הקיצה, אוי, עכשיו באת, אני לא מוכן. אבותיי, תכינו את עצמכם טוב. תלבשו את הבגדים הלבנים של התורה והמצוות. תכינו את עצמכם טוב. למה? כי ממש תכף יבוא הגואל, השאלה באיזה מצב אתה תהיה. האם היית מכבד אדם? האם היית אוהב אדם? האם היית חסיד אמיתי? האם היית מכבד את הוריך? כי אני אומר לכם, ואני לא מתבייש בכלל להגיד את זה, אני יודע שגם יש פה חבר'ה צעירים. אם ראית אישה, אם ראית גבר שלא מכבדים את ההורים שלהם, אל תתחתנו איתם. אתם באמצע זיווג, באמצע שידוך, לא יודע מה. אם ראית אישה שלא מכבד את ההורים שלה, תדע לך, אל תתחתן איתה. תגיד שאני אמרתי את זה. אתה יודע למה? כי אם את אמא ואבא שלה היא לא מכבדת, שהם נתנו לה, הביאו לה, השקו אותה, החיו אותה, נתנו לה הרבה דברים, כל החיים, גם אותך היא לא תכבד אף פעם. ב-100% אני אומר לך את זה. כי כפויי טובה, אומרת הגמרא, מישהו כפוי טובה, אין לו תקנה. לא יעזור לו כלום, אין לו תקנה. בגלל זה אני אומר להרבה אנשים, תתחזקו בתורה, במצוות, במעשים הטובים, כי רק זה מה שישנה אותך, רק זה מה שישנה אותנו. רק זה מה שיעשו אותנו אנשים הרבה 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 יותר טובים. רק זה מה שיעלה אותנו ויביא לנו את הגאולה, בזה שבן אדם הרבה יותר טוב. חזרת בתשובה, התחזקת, אשריך. תראה להורים שלך שמאה שהתחזקת נהיית היא בן אדם יותר טוב, לא בן אדם שמהיר על כל דבר. אתה יודע, בן אדם שחוזר, ככה אומר רבנו בחיי בן פקודה, בן אדם שחוזר בתשובה חייב לסתום את פיו 20 שנה, 20 שנה לא להעיר לאף אחד, בטח שלא להורים שלו.
20 שנה, לא אמא, זה לא גוש כתיף, זה לא בשר מחפוד, זה לא הגוש, לא רוצה להגיד לך איזה גוש אתה אם אתה אומר את זה. אתה כזה חסיד גדול, לך תקנה לה את הירקות אתה. אתה כזה צדיק גדול, לך תעשה את זה אתה. לך תקנה לה בשר. אתה רוצה שיתבשל לך כשר גלת למאדרין? תהיה אתה מאדרין קודם. תהיה אתה צדיק כמו שאתה מבקש. תהיה אתה גדול וראוי באמת להעריך את ההורים שלך. כי זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. שנדע להעריך, לאהוב ולכבד את הורינו ביותר מדי. ומתי? במיטתם. מתי שהם צריכים. כי עכשיו הם צריכים הרבה הרבה יותר. במיוחד דוד בן שמחה, ששמעתי שהוא היה אחד האנשים, ככה תפס אותי איזה מישהו פה בדמעות, אמר לי הרב, דוד היה אחד האנשים הכי טובים שהיו פה ברחובות בנס ציונה, אחד האנשים הכי טובים שיש, שככה במקרה הלך וככה שמצאו לו בבית חולים את המחלה ומשם התחילה כל ההידרדרות. ואני אומר לכם את זה היום ואני לא מתבייש, תדעו לכם שמי שיכול להחיות אותו ולהמשיך להיות איתו זה רק שני הבחורים שיושבים פה על ידי, אף אחד אחר לא. רק הם יכולים להעלות אותו מעלה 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 בכל העולמות, על ידי התורה, על ידי המצוות, על ידי המעשים הטובים שהם יעשו. בכיבוד הורים, אתה רוצה? זה המאני טיים עכשיו. כי שהיה פה הוא יכול להגיד לך תודה, הוא יכול להגיד לך שהוא צריך. ועכשיו שאבא אחד ושלום או אמא לא פה, תדע לך, הם לא צריכים להגיד, הם בוודאי צריכים. אתה יודע מתי אתה אוהב את הבן אדם? שאתה משלים לו את החסר שלו שהוא לא מבקש ממך. אתה יודע מה זה אהבה? אהבה זה תולדת הנתינה. בן אדם שאתה נותן לו, אתה אוהב אותו. בן אדם שאתה מעניק לו, אתה אוהב אותו. להגיד אני אוהב אותך, איך אני אוהב אותך, זה מילים יפות. אתה יודע מה זה אהבה אמיתית? זה שאתה נותן לבן אדם, שאתה מעריך אותו. יש מישהו בעולם שמצפה שיעריכו אותו יותר מההורים? אתם יודעים איזה נחת רוח זה שהילד שלך, הדבר הראשון שאתה מלמד אותו זה להגיד תודה, נותנים לך סוכריה, מה אתה אומר? תגיד תודה, תגיד תודה, תגיד תודה, זה מה שצריך. זה מה שאנשים מחפשים להגיד. תגיד תודה. הוא הגיע? נגלה תעזור להם, ג'ייסטר. אנחנו היום לא באנו, מישהו פה שאל שאלה, נענה לו עליה. הוא שאל מה הדין של ילד חס ושלום שהרים יד על אמא שלו או על אבא שלו. אני אחדש לך משהו אולי שאתה לא יודע אותו. כמה שזה חמור מאוד להרים יד על אמא ואבא, אבל אומרת התורה מקללם יותר גרוע מאשר הרים יד. למה זה? כי זה שהרמת עליהם יד, המכה הסתירה הזאת חס ושלום עוברת, אבל הקללה שקיללת אותם לעולם נשארת להם בתוך הלב. הקללה שאמרת להם איזה מילה של חציפות, אפילו לא חציפות, אמרת לאמא שלך נו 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 ונו ו כן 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 או יאללה יאללה בסדר הבנתי או אומרת התורה אפילו זה אפילו זה צריך אדם לשקול מאוד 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 את דרכיו ואת פיו בשעה שמדבר עם אביו ואמו. קהל קדוש, בואו נקבל את כבוד הרב רונן שאולוב שלי. הקדוש ברוך הוא ינחם אתכם וייתן לכם ימים של אושר ושמחה, ששון ועיקר, אמן ואמן. קהל קדוש, אני ככה רוצה לגעת בנקודה מאוד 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 חשובה, וזו נקודה שקשורה לזמן שלנו. יש בה, בתוך הנושא הזה יש הרבה תכנים, כגון לצאת מעצבות, לשמח את החברים, לשמח את עצמך וגם לשמח את העצבות בעצמה. רבי נחמן כותב דבר פלא. אומר רבי נחמן, דור שבא בו משיח זה דור שהדמעות זולגות כמו נערות לים. ככה אומר רבי נחמן.
דור שבא בו משיח, יהיה הרבה עצבות, יהיה הרבה דמעות, יהיו הרבה מים שזולגים מהעיניים. ההסבר של רבי נחמן הוא הסבר פשוט. הוא אומר דבר כזה, הוא אומר דורות ראשונים אבותינו היו רחוקים מן החטא, היו רחוקים מהחטאים. תראו דורות ראשונים, תראו אנחנו עכשיו פרשת שמות, תראו ספר שני בחומש, בחומש שלנו. אנחנו רואים מה זו תורה אמיתית. תורה אמיתית זה לא רק ללמוד או להיות על הסטנדר, תורה אמיתית זה לקיים את מה שכתוב בפנים. זאת אומרת, להיות עם כיפה זה לא העיקר, והציצית זה לא העיקר, ואשרנו ששומרים שבת, אשרנו שמניחים תפילין. אבל העיקר זה להיות בן אדם. אם אתה לא בן אדם, לא שווה שום דבר בעולם. מה זה שווה שאתה מקיים הכל, לומד הכל, כביכול נראה מקיים, סליחה. אבל אתה לא בן אדם, מה זה שווה? מה, זה רצון השם? שאתה תהיה מלומד ויודע הכל ואין לך טיפת מוסר וערכים? מי צריך אותך? אני מכיר אנשים, סליחה על מה שאני אומר לכם בכנות, ואם למישהו זה לא מתאים, זה בעיה שלא, מכילה. אבל יש אנשים שאין להם כיפה ואין להם זקן והם לא שומרים, אבל הם לא אסורה לאף אחד בחיים. הם מכבדים אחד את השני, מערכים אחד את השני, מרחמים אחד על השני. זה עדיף מהכל. על אחת כמה וכמה, אם אדם מקיים כביכול לומד תורה ושונה תורה ולא מקיים אותה, כתוב נאה דורש נאה מקיים. ואדם שנראה שמקיים ולא מקיים, אומר את התורה, תלמיד חכם, שאין לו דרך ארץ, נבלה טובה ממנו. לא חתול, לא כלב. נבלה, כלב שחוט על הרצפה, יותר טוב מאותו אחד שנראה עם פאות, זקן, כיפה, ואין לו דרך ארץ. אז קודם כל, רבי נחמן נותן דבר קודש מקודש. הוא אומר, מה זה הדור הראשון, דורות ראשונים? זה דורות של מוסר, של ערכים, של צניעות, של קדושה. דור אחרון, אומר רבי נחמן, זה דור תהפוכות המה. כל הדור יהיה הפוך מה שראינו. אם תיקחו אותנו, קחו את היד שלנו, ביד אחת יש חמש אצבעות, אנחנו תמיד זה האצבע, גם שמניחים תפילין, אנחנו מניחים על האצבע האמצעית, והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק, במשפט ורחמים, והרסתיך לי באמונה, וידעת את הקדוש ברוך הוא. אנחנו מניחים תפילין, מכוונים שאנחנו יודעים את הקדוש ברוך הוא. שמים את זה באצבע האמצעית. עכשיו, אם ניקח אותנו גם, אנחנו תמיד באמצע. ניקח לפנינו היה את האבא שלנו ואז את הסבא שלנו. אחרינו הבן שלנו והנכד שלנו. לצערי כתוב שדור שבא בו משיח נראה ירידת דורות. ואני אומר לכם, אנחנו לא בירידת דורות, אנחנו בנחיתת אונס. סבא שלי לעומת הנכד שלי בדורות, כן? זה לא דומה בכלל. סבא שלי לא ידע תורה והיה בן אדם. היום אנשים יודעים תורה, לומדים תורה ושכחו להיות בני אדם. אז רבי נחמן מביא דבר על הדבר הזה. אומר דורות ראשונים, כי היה מידות טובות, היה אנשים, היה דרך ארץ, לא היו הרבה חוטאים. החטאים הקדוש ברוך הוא מתכפרים ביום הכיפורים, וגם אחרי 120 הקדוש ברוך הוא דן אותנו על מה שבינינו לבינו. אבל על מה שבינינו לבינינו, אנחנו דנים אותנו כבר כאן בעולם הזה. ככה מביא הקודש קודשים, רבי אלחנן וסרמן, ולא רק הוא. קהל קדוש, אז למה יש דמעות היום? אומר רבי נחמן פשוט, כי אנחנו כל כך עושים צער לאחרים, כל כך הרבה בוכים בגללנו, כל כך הרבה בוכים כי לא עזרנו להם בשעת צרה, כל כך הרבה אנשים עם דמעות שלא הפסקנו להם, כל כך הרבה אנשים בוכים כי התחלנו להם, כל כך הרבה בוכים כי הכאבנו להם, ומרוב שכולם בוכים, גם מי שגרם לבכות בוכה. אז אומר רבי נחמן, זה דור של דמעות. למה? כדי לנקות אותנו מהחטאים. אדם שרוצה לתאר בשר, רוצה להכשיר את הבשר. עכשיו עשינו שחיטה כשרה, בדיקת סכין, הכל השתבח שמו ליד ההלכה, הכל לפי השולחן ערוך, כמו שכתב בית יוסף, איך צריך, איך שוחטים בשר. שחטנו את הבשר, באמת הכל עבר חלק למאדרין. חלק, מן החלק של החלק של החלק. לכל החומרות שיש. אחרי ששחטנו את הבשר, אסור לאכול אותו. מה צריך לעשות לבשר? להמליך אותו. אנחנו שופכים עליו מלח. אחרי ששוכבים עליו מלח, יש פה כבר כאלה שכבר שוקלים את המלח, קילו, שתי קילו, שתבר שם הולד, אנחנו עושים מליחה למלח, לבשר. מה שקורה לאחר שהמלח פעל בתוך הבשר, אתם תראו פעולה פשוטה. אתם תראו את המלח ספוג בדם, כולו דם, ואת הבשר בעצם איבד הדמים, שהם הדמים שהוא צריך לאבד מהבשר שלו, לאחר שהוא מלח. עכשיו הבשר מותר לאכילה, נכון? אחרי שהמלחנו, הבשר מותר לאכילה, נכון? מצד שני, מה קורה למלח שהיה מותר לפני זה? מה הפך להיות? אסור לאכילה, למה? הוא נספק בדם. אומר רבי נחמן, דור אחרון זה בדיוק כמו הבשר והמלח. אנחנו עושים הרבה חטאים, מלא חטאים בבשר שלנו.
עושים הרבה פשעים בבשר שלנו, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא לנו מלא לבכות, והדמעות באיזה טעמם? מלוכות, והדמעות מנקות את הבשר שחטאנו. זה הדור האחרון. הרבה דמעות בגלל החטאים. איך אומרים ההורים לילדים? על טעויות שלך בסוף אתה תבכה. על השטויות שאתה עושה בסוף אתה תבכה. אנחנו גם נבכה בגללך. ככה זה בחיים. על זה אומר רבי נחמן, יהיו הרבה דמעות. עכשיו, זה נושא שהוא מאוד מאוד מורכב, אבל אני לא שם. אני רוצה רגע, לא בכדי, התחלתי בהקדמה הזו. תראו את הדור שלנו. דור של הרבה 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 דמעות. דור של הרבה הרבה אנשים עצובים. רבי נחמן אומר, אני יכול לתת לך עכשיו, לא סגולה, לא עצה, הבטחה, איך תצא מעצבות. כי יש הרבה אנשים עצובים היום. שלא נדע. סוכת אבלים הזאת לא זרה לי, אני נמצא כל יום בסוכות אבלים. היום אני, סליחה שאני אומר את זה, אני פחות רגוע, אולי פחות דומע, כי היום זה ילדים שקברו אבא. אני לא מאחל לכם להיות בסוכת אבלים של אבא, קובר בן. אני לא מאחל לכם, אני כל יום רואה את זה. במיוחד מאז השביעי לאוקטובר, אין כמעט יום שאני לא צופה בהורים שיודעים שהבן לא יחזור הביתה. כאב שאי אפשר לתאר אותו. ואני רוצה להגיד לכם, הכאב הזה הוא כאב לא חולף. לא להורים שקברו ילד, לא לנו כעם שרואה את זה ושומע את זה, במיוחד לא עם כזו חולשה, כזו פחד. אנחנו לא מדינה, אני לא יודע על מה חוגגים פה עצמאות, מכילה, נס ציונה. אין לי מושג איך אנחנו חוגגים עצמאות, איזה עצמאות? שמי שקובע לנו זה אדם סנילי בן 82, שאומר שלום לאוויר. זה קובע לנו מה לעשות. היינו צריכים לקטוש את עזה, לגמור את עזה, לפרק את עזה בלי חיר, בלי חיל רגלים. לגמור אותה מהאוויר, לקחת את האדמות בשטח ישראל כבוש. לפי התורה עזה שייכת לישראל. לקחת את זה בחזר אחרי מה שהם עשו לנו כאן. בושה וחרפה. בושה וחרפה. בחיים שלי. ואני אומר לכם קבל עם וידע, אני נגד הפגנות. אני נגד לעצור כבישים. בושה וחרפה לאלה שצעקו בושה פה. סגרו כבישים לאנשים. תקו מדינה שלמה, לא יודע אם הם יהודים בכלל. יש הפגנה אחת שאני בעד. להפגין נגד החלטות הממשלה עד שלא ייגמר עזה, חמאס, כל הטרור שיש מבפנים בחוץ, עד שזה לא ייגמר, שלא ייגמר. אנשים, ילדים הלכו פה לא לחינם. אוי ואבוי, מורים קברו ילדים לחינם. שזה יחזור לעוד סבב ועוד סבב. אם זה לא ייגמר הפעם, זה עוד סבב. צוק איתן, צוציק הקטן, כל מיני שמות של אנשים קטנים. תאמינו לי. לכן, קהל קדוש, אנחנו רואים תקופה מאוד עצובה. רבי נחמן אומר, איך יוצאים מזה? אומר רבי נחמן, על ידי ריקוד. מה זה ריקוד? לא דווקא ריקוד. מי שלמד רבי נחמן יודע, לא דווקא ריקוד, אלא כל פעולה של הגוף. אתה עכשיו עצוב, אומר רבי נחמן, תעשה פעולה בגוף. למה? כי כשאדם עושה פעולה בגוף, הוא מאיר את המקומות הטובים, והוא מסיר את המחשבות הרעים. ככה אומר רבי נחמן. תראו, לצורך העניין אותנו, אנחנו דור מאוד עצוב, עם הרבה עצבות, עם הרבה עצבויות. כל אחד והרמה שלו, והדכדוך שלו, והמועקה שלו. לא חסר פה אנשים שעברו, עוברים, או חס שלום יעברו עוד עצבויות וניסיונות קשים בחיים. אומר רבי נחמן, בפשט שלנו, ראית פעם אדם עושה ספורט עצוב? לא. ראית פעם אדם משחק את רגל וחושב על המשכנתה? לא. ראית פעם מישהו עושה הרמת משקולות ועכשיו? לא. ברגע שאדם עושה ספורט, המחשבה השלילית, הרעה, יוצאת ממנו. כתוב, יוצאת לו מהצדדים, מהאוזניים, זה יוצא ממנו. הוא לא חושב על זה. זה לא מעניין אותו. למה? הוא עושה ספורט. אפילו אדם שעכשיו יוצא לחוף הים, זה יוצא ממנו המחשבה הרעה. אוטומטית שהוא נמצא בטבע, הלך לטבע, יוצא ממנו הרע. תראו אנשים שהם חולים. מה קורה להם דבר ראשון? לא יוצאים מהמיטה. לא יכול להתקלח, לא באנו לאכול, לא באנו לקום, עזוב אותי. חולה, הגוף שלו מת. כך אדם עצוב, כמו חולה. סגור את החלון, בא לי להיות לבד, אל תפריע לי, תשאיר אותי בחדר, מה אתה רוצה, נמאס לי, בא לי למות. מה קורה לאדם שהוא עצוב? חולה. חולי, אומר רבי נחמן, זה שווה עצב. עצב שווה חולי. זה כמו שבחיים חוכמה שווה בושה, בושה שווה חוכמה. כך ילד שהוא מתבייש, הוא חכם. כך ילד שהוא לא מתבייש, הוא טיפש. תינוק בן שנתיים עושה צרכים על אמא שלו, שהיא מחליפה טיטול, הוא לא מתבייש. למה? כי אין לו שכל. זאת אומרת, השכל זה הבושה, הבושה זה השכל. שלאדם יש שכל, אז הוא מתבייש.
שאדם מאבד את השכל הוא גם מאבד בושה. אומר רבי נחמן, גם עצבות, עצבות וחולי זה אותו דבר. שאתה עצוב אתה חולה, שאתה חולה אתה עצוב. אז מה צריך לעשות? אומר רבי נחמן, צא, קום, תרים את עצמך, תתחיל ללכת לים, לבית קפה, לאיזה מקום, לעשות ספורט, לעשות הליכה, תרים את הגוף שלך. למה אם אתה תהיה באותו מקום, באותו מצב, אתה תהיה עצוב. אתה לא תוכל לרפא את עצמך, לא מהחולי ולא מהדכדוך שלך. זה דבר ראשון, מושג שלנו בחיים. אתה מרגיש עצוב, נפלת לדיכאון, נפלת לדכדוך, נפלת לאיזה, היום זה נקרא דיפרסיה, מניה דיפרסיה. תלך לכיוון של המניה, עזוב את הדיפרסיה. מה תעשה? תרים את עצמך. תעשה פעילות ספורטיבית. תעשה משהו גופני, אז זהה, הפעילות משכחת את העצבות שבאדם. זה דבר יפה שאומר רבי נחמן. אבל אומר רבי נחמן, זה לא פייר לצאת מהעצבות לבד. אומר רבי נחמן, זה לשון רבנו הקדוש, ככה הוא כותב. צא וחטוף. תעשה חטיפה, תחטוף את מי שבעצבות. תראו, לצערי, קשה להשתמש בהם כאלה במילה חטיפה. כי אנחנו יודעים שיש חטופים בעזה. עכשיו, שאתה שומע על אדם חטוף, מה זה חטוף בעצם? שנלקח למקום בל כורחו, לא ברצונו. אם חטפו מישהו, סימן שהוא לא רצה ללכת לשם. אף אחד בעזה לא יושב כי הוא רצה. אף חטוף בעזה לא נמצא כי זה מה שהוא רצה. איך הוא הגיע לשם? חטפו אותו, בל כורחו. אומר רבי נחמן, אם אתה עכשיו הגעת לשמחה, הרמת את עצמך, או שאתה בכלל שמח, אומר רבי נחמן, זה הזמן ללכת לחטוף חבר. מה לעשות? לא, לא להגיד לו, אחי, הבנתי שאתה עצוב, אחי, בוא, אחי, אני מציע לך. לא, לא, תחטוף אותו. קח אותו לרחבת הריקודים. קח אותו לאיזה מקום, קח אותו לים, קח אותו לקפה, קח אותו למסעדה, קח אותו לסיבוב, קח אותו לאיזה טיול בפארק, בשטח, בטבע. תוציא אותו מהרמה. אל תגיד לו שאתה בא, אל תציע לו לבוא. אומר רבי נחמן, תחטוף אותו. כמה אנשים עצובים היום? אתה שמח כפרה עליך? אל תהיה שמח לבד, אומר רבי נחמן. תשתף בשמחה שלך את החברים, כי זה דור מאוד עצוב של אנשים עצובים. אתה עכשיו יש לך שמחה, הגעת לאיזו דרגה של שמחה, אל תהיה שמח לבד. לך תביא מישהו אחר לרקוד איתו. יש לי בחור ברסלבר, אינסטלטור בדרום. שאלתי שאלה על מעשרות. הוא אומר, אני הגעתי לדרגה של אני תמיד שמח. השם זיכה אותי, הוא חבר ילדות שלי. שאלתי שאלה על מעשרות, אמר לי, יש לי חברים סביבי עצובים, לא הגיעו לדרגה הזאת. אבל חברים, אחד בבית כנסת, אחד ילדות, אחד במושב שאני גר בו בדרום. הוא אומר, אני יודע מה יכול להביא אותם לשמחה. יש איזו הילולה, איזה אירוע. ובהילולה, באירוע אוכלים, שאדם אוכל, קצת עלו להשמחה. כן, מאכל משמח. אז ריקודים משמחים. ראית פעם אדם רוקד עצוב? כל מי שרוקד שוכח מעצבות. ריקוד זה דבר שמח. לכן רוב האנשים שרוקדים, אנשים או שרוצים להיות בשמחה, או שהם שמחים. זה, לא נכנס לזה כרגע, זה עומקים אחרים. הוא שאל אותי שאלה במעשרות, אמר לי רבנו, אני הולך לאירוע. כן, עכשיו אירוע ברית, הכל בקדושה. או בר מצווה, חתונה. ויש שם אוכל טוב, אולם טוב, יהיה שמחה, יהיה צחוקים, יהיה אוכל, יהיה שתייה, יהיה כיף. האם אני יכול ממעשר להביא חבר עצוב שלי לאירוע? להיות איתו, להכיל אותו, להצחיק אותו, לרקוד איתו? כי אני יודע שרובם, 90% ממי שלקחתי, בבוקר כתבו לי, אחי, עבר לי הרמה. אחי, הוצאת אותי לאור, אחי, תודה על אתמול. וואלה, השכחת לי את הכאב. וואלה, אחי, עזרת לי. האם אני יכול להוסיף עוד 400 במעטפה? לא 400, 800. לקחת לא את אשתי, לקחת את החבר שלי? וזה מכספי מעשר, כן או לא? תראה איזה מקל. מכספי מעשר אפשר. אמרתי לו שוודאי. אפשר לתת מכספי מעשר, לשמח עוד יהודי, אם הוא עצוב. זה מובחר שבמובחר שבמעשרות. תראו, כמה אפשר להשיג בעולם הזה? העולם הזה הוא כל כך חשוך. הוא כל כך טבענו בים של עצבות ודכדוך, בכזה שאיבוד, בכזה שאנשים אין להם חשק היום לשום דבר. תסתכל לאן הגענו. אני אומר, תראו את הדורות, איזה תהפוכות. דור שתיקחו את הסבתות שלנו, מה הם לא עברו, איזה ניסיונות, היה להם חיוך תמיד. לא זוכר סבתא הולכת לפסיכולוג. לא זוכר סבתא יש לה פסיכיאטר. לא זוכר סבתא בולעת כדורים או צריכה צינגל לעשות עשן. לא זוכר סבתא כזו. כל הסבתא שלנו, לא משנה מה הם עברו, עברו עם כל הניסיונות, אמרו ככה אלוהים רוצה. ככה מכתוב, ככה אלוהים רוצה, ככה השם רוצה, יהיה בסדר. בסוף הכל טוב, הכל לטובה.
תראה את הילדות של היום. כל דבר קטן, היא צריכה טיפול, טיפול רגשי, טיפול תרופתי, טיפול... בסוף מגיעים לקשירה למיטה. כפייה. אז מה ילדות עוברות היום? טיפה ניסיון, דיכאון, הולכת לסמים, לתרופות, לכדורים. אין להם את הכוחות לעבור את הניסיונות היום. לכן זה דור כזה שלא כמו של פעם. זה דור היום שהם בורחים ישר למקומות שפעם לא היו בורחים לשם. אנשים היו עם ניסיון, אני דרשתי באיזה ערב שבת אצל תימנים, דרשתי על אמונה, איבדו אבא מדום לב. עשה חיסון אחרי שבועיים הלך בדום לב. עשיתי להם דרשה, דיברתי 45 דקות ערב שבת, אחרי 20 דקות סיימתי, אמרו לי עוד 5 דקות, עוד 5 דקות, עוד 10 דקות. ואללה, כבר אמרתי, אני בעצמי צריך ללכת הביתה. אמרו לי, תישאר, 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 תישאר. לאן אתה נמנה? תישאר, תישאר, תישאר. נשארתי. אחרי שנשארתי, סיימנו תפילת ערבית של שבת, באנו לצאת הביתה, יצא לי תימני אחד מבוגר, בן 80 ומשהו, 90. אמר לי, אני רוצה להגיד לך, אתה בלבלת את המוח. אמרתי לו, מה? אתה השעה של מה? בלבלת את המוח. אמרתי לו, מה, מה בלבלת? למה קרה? למה אתה אומר את זה? מה, כולם פה התחזקו. הלך. אמרתי לו, מה, הלך. הלך. טוב, בסדר. הבנתי את החטא ועין. השתבח שמו לעד. אחר כך אמרתי לו, תגיד לי, פלוני. מה, כולם התחזקו, למה אתה? מה, מה? זה מה שמדברים? ככה מדברים? מה זה אמרתי לו, מה אמרתי? דיברתי על אמונה. מה? אמרתי לו, טוב, אמרתי, טוב, הוא כנראה רעב לג'חמון שלו, מה? ואני הפרעתי לו שעה לאכול מלאווח, מה אני יכול לעשות? אבל בסוף הוא הסביר לי. הוא אמר לי, אני באתי מתימן. מהחותים. אתה אומר, צריך ללכת להגיד לו שיעשה שלום בינינו, אה? אימך שאימם, אלה החותים האלה. החותים, צריך עם חות לקשור אותם לאיזה עץ. חותים, מצאו עוד שם. לא משנה. אמרתי לו, תגיד לי, פלוני, למה ככה? אמר לי, אני אסביר לך. למה אתה מבלבל את המוח? אני, שיצאתי מתימן, עליתי לארץ ישראל, הוא אומר, אחרי איזה יומיים, כשהלכנו, אז נפטר לי הבן מדלקת ריאות. אז בדרך עשינו לו קבר, קברנו אותו, קברנו אותו והמשכנו ללכת, באנו לפה עם 9 ילדים. הוא אומר, לפני הכניסה לארץ ישראל, יום לפני, הבן היה להיות בן אחד קטן שכנראה גם חלה, ולא יכלנו לטפל בו, לא היה תרופות, לא היה רופאים, לא היה כלום. הוא אומר, קברנו אותו לפני ארץ ישראל. קברתי ילד שני. הוא אומר, באתי מתימן עם 9 ילדים, נכנסתי לישראל עם 7 ילדים, אחרי 3 ימים גם הבת שלי הלכה. הוא אומר, ההליכה הזאת מתימן לישראל לקחה לי 3 ילדים. הוא אומר, ואני לא זוכר את עצמי יום אחד עצוב. אתה בא לספר לנו פה, להעליל, להרים את עצמך, קבל באהבה. למה לא קיבלנו באהבה? שעה בלבלת מוח. תבין באיזה דרגה נפולה באמונה אנחנו? באיזה דרגה שאדם היום יקלו לו בחשבון 1,300 שקל? והוא נכנס לדיכאון. נתנו לו דו 500 שקל, בא לו למות. אמרו לו עכשיו ש... לא יודע, משהו שקשור לכלום. אין לו חשק לחיות. ואלה קברו 3 ילדים בדרך. והוא אומר לך, לא ידעתי מה זה יום אחד עצבות. השם נתן, השם לקח. יהי שם השם מבורך, המשכנו, יש לנו עוד 6 ילדים לגדל. לכן אומר רבי נחמן, אחרי שאתה מטפל בעצמך, ואתה מטפל גם בחבר שלך, עכשיו גם את העצבות תעשה אותה שמחה. זה כבר, זה כישרון, אומר רבי נחמן. איך גורמים לעצבות לשמוח? תן לכם דוגמה, מה זה דוגמה? אני יודע שלא מתאים לדבר בבית אבל על דברים שמחים, אבל אני אגיד לכם את האמת, זה דברי תורה. כתוב, לא יהיה שמח באבלים ולא יהיה אבל בשמחים. אבל אומר הזוהר, אם ראית שמתוך דברי תורה היה שמחה בבית האבל, סימן שנשמת הנפטר הייתה נשמה שמשמחת או שמחה? מאוד שמחה. אני לא הכרתי, לא יודע, אבל ככה כתוב בזוהר הקדוש. אני שמח לשמוע, אהובים שלי. עכשיו תשמעו, איזה אחד התקשר אליי, עצוב, מה זה בוכה? רבנו נמאס לי. מה קרה כפרה לך? נשבר לי מהגרושה הזאת, השם ייקח אותה, אמן. אמרתי לחיים שלי, מה קרה? די, זה כבר נמאס לי. אני לא יכול, השם ייקח אותה. מה קרה, קושקוש? די,
הורסת אותי פעם בחודש. לא יודע, תגיד לי, שהיית נשוי כמה פעמים זה קרה? אומר לי, שהייתי נשוי זה הפעם בשעתיים. אמרתי לו, אז ברוך השם שהיא גרושתך, אתה רואה? מה אתה רוצה? קח את העצבות הזאת, תהפוך אותה לשמחה. תלך לקדוש ברוך הוא, תגיד אבא, הייתי סובל ממנה פעם בשעתיים, יעני 12 פעם ביום, היום זה פעם ב-30 יום. קח את העצבות, עשה מן השמחה. אתה חייב לשמוח. למה? אם תתחיל להיות מעצבות ליפול לדכדוך, לא תקום מזה. אתה חייב למד את עצמך איך לקחת את הדבר העצוב, להפוך אותו לשמח. אתה חייב למד את עצמך שאם קיבלתי כנס, זה במקום לבן שלי עכשיו לשלם לרופא פרטי לאורתופד. אתה חייב למד את עצמך שדברים עצובים אמורים להיות דברים שמחים אצלך. אתה אמור לדעת שכל מה שעצוב אצלי הוא בעצם הדבר הכי שמח שיש לי. לא עלינו, לא עלינו, סיפרתי את זה לפני שבועיים בשיעור שלי, אם אני לא טועה, גם באילת וגם בדימונה ובעוד מקום. הורים שלא היה להם ילדים 17 שנה, הצליחו להביא ילד אחד אחרי 17 שנה. אחרי 17 שנה. בגיל 17 הוא הצליח לפרק את הזוגיות הכי יפה בעולם. גמר את שני ההורים. גמר את הזוגיות של ההורים, גמר להורים את החיים. חובות, תשתומים, אימורים. האמא באה אליי לשיעור, כבר לא ילדה קטנה. התחתנו בגיל 21, 22. במשהו ככה, פלוס מינוס, אני לא בקיא בדיוק בגילאים, כן? אבל באיזה גיל 57-8 הייתה בערך שהייתה אצלי, אמרה לי, אני ובעלי גרושים, זה הייתה אהבה. אין אהבה כזאת בסרטים. היא אומרת, מה גמר אותנו? ילד שחיכינו לו 17 שנה. גמר אותנו. ארור היום שהוא נולד. ואני אומר לאנשים, יש לך, אין לך? תשמח עם מה שיש לך ואין לך. למה? כי מה שיש לך זה מה שטוב לך. ומה שאין לך יותר טוב לך. אתה לא מבין את זה. זה אומר רבי נחמן. לכן בדור הזה, נס ציונה, יקרים. אני לא רוצה הרבה, לא באתי לחדש לכם חידושים וכל מיני פרפראות וכל מיני פה פלפולים. באתי לפה להעביר נקודה שמאוד מאוד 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 חשובה לאהובים שלי. אנחנו בדור מאוד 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 נפול. בדור מאוד מאוד דור נפלה. ככה כותבת הגמרא בסנהדרין. צדיק וב. אנחנו בדור של נפילות, דור של נופלים. אנחנו בדור של עצבויות, בשורות רעות, חדשות קשות. לזה אני אומר לאנשים, אל תבוא הביתה ותראה חדשות. עזוב את החדשות. עזוב, אל תפתח טלוויזיה. באת מעבודה, קח את אשתך לחסק כדורסל, תאמין לי. קח את אשתך, קנה מחווה טניס, תעשה את הפינג פונג. תאמין לי. יש לך יום חופש, קח את הילדים לים, תתחיל לדוג דגים. תאמין לי. תשאל היום ילדים, מי דג פה דגים עם אבא שלו? אף אחד. אנחנו כולנו פה, אני חושב, מי שעבר את גיל 40-50 לא יהיה אחד שלא הולך לדוג עם סבא או אבא. איזה תענוג, זה 4 שעות הכי יפים שיש בכל השנה. יש פה אחד, ילד שיודע מה זה לדוג דגים עם אבא? אולי אתה כפרה עליך. נו, אז בוא תביא לי ילדים בגיל הזה שהלכו לדוג עם אבא. נו, כמה? בודדים, אתה לא תראה אנשים הרבה. אתמול בבת ים 250 איש, שאלתי אותם, חבר'ה, תהיו פיירים, מי שפה עד גיל 35, 30, מי זוכר את עצמו דג דגים עם אבא או סבא שלו? אחד הרים את היד מאחורה, זהו. אתה יודע איך אנחנו גדלנו? גדלנו שמכלום עשינו הכל. היום יש להם הכל ואין להם שום דבר. אנחנו גדלנו שמשתי חכות עשינו גן עדן. אלה אוכלים דגים ובא להם למות, דגים קנויים. גדלנו אחרת, גדלנו שמחים. היום תשאל כל אחד, תגיד לי איזה עולם יותר יפה? העולם שלנו היום הוא עולם של פעם. אם הוא יגיד לך של היום זה כי הוא לא היה פעם, זהו. הוא לא היה שם. העולם הכי יפה, לא היה כלום. היו מדליקים אורות עם נרות. והיה אור בחיים, היה שמחה. היום יש לך ספוטים, up and down, הכל דולק, הכל זוהר, ובן אדם כל היום עצור, ביי למות, ביי למות, ביי למות. לכן קהל קדוש, נס ציונה, העיקר של העיקר של החיים זה להכניס שמחה לחיים שלנו, זה להכניס אור לחיים שלנו. נכון, יש רגעים עצובים, יש רגעים מאבדים אנשים קרובים. נכון, נכון, זה קשה. אבל צריך לדעת להרים את עצמך, לא ליפול לעצבות. כי מי שנופל לעצבות, קשה להוציא אותו. אדם שנופל לעצבות, זה כמו חופר, אומר רבי נחמן, חופר לעצמו בור ללא תחתית שאין סולם או מי שירים אותו.
אתה רואה שאתה נופל, ישר תצא מזה. אל תיפול לעצבות. לכן יקרים שלי, אהובים שלי, נס ציונה, החיים של פעם זה הכי יפים, תאמינו לי. זה החיים שהיה בהם מעט והיה בהם הכל. הזמן היה לו ערך. אישה הייתה קמה בבוקר, הכל לאט לאט, שלב שלב, שלב שלב. היום היא קמה בבוקר, הכל פליי, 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 והיא בפאוז כל היום. היה פעם יום של עובר לך, יום שלם היה עובר לך ככה, היית אומר וואו, אבל היום? לא התחלת את היום, היום נגמר. היום מגיע שבת, אתה אומר, מה הגיע שבת? אתמול היה שבת. היום אתה חוגג פסח, אתה אומר, מה פסח? לפני שבועיים היה פסח. הזמן עובר מהר. ואתה מבין מה, יש כמה פסחים, 70 פסחים יש לאדם. חיים נגמרים. היום נגמרים מהר יותר מפעם. למה, איך נקרא הדור שלנו? דור הקדמה. אנחנו דור של קדמה. הכל התקדם מהר, רק אנחנו נשארנו מאחורה בלי כלום. לכן, קהל קדוש, נס ציון היקרים שלי, אני לא מבקש הרבה מהשיעור הזה. קחו איתכם מוסר אחד. מי שנפל לעצבות, בעצבות חלילה, תרים את עצמך. אל תרשה לעצמך ליפול. אין זמן ליפול לעצבות. אין זמן להיות עצובים בחיים. החיים קצרים. אין זמן להיות עצוב. ואם אתה יודע שיש חבר עצוב, אל תציע לו בו. כפה עליו את הלבו. תחטוף אותו לקחת אותו. ואם אתה מבין שיש דברים שמעציבים אותך, או תפסיק לחשוב עליהם, או תהפוך אותם לשמחים. כי אם כל פעם תחשוב על הדבר הזה שחסר לי, או אין לי, וככה עשו לי, בא לי אתמול בחור, חבר שלו, שותף שלו, עקץ אותו. אומר לי, כל פעם שאני רואה אותו בהצעות מחיר, כי היום הוא נהיה כאילו אויב שלי, אני נופל ליומיים של עצב. אמרתי לו, כפרה עליך, תראה אותו בתור מתנה. תהפוך אותו, את המר למרמלדה. אמר לי, איך? אמרתי לו, תקשיב לי. תחשוב שהוא לא היה, ואתה היית צריך לקבל כל עבודה. והיית צריך להרוויח בחודש 300,000. כמה אתה מרוויח היום? 100, ברוך השם, שתבח שם מולד. תחשוב ש-200,000 האלה היית שם אותם בחר לאיזה ניתוח של העין של בן שלך. תחשוב שמחר חס שלום, אתה היית אמור לעשות איזה שיבה לאימא שלך ולהשקיע שם 200... אתה יודע מה השם הציל אותך? מאיפה אתה יודע? אולי זה המתנה שלך? אתה יודע מה עומד מולך? תהפוך את המר למתוק. ככה צריך לחשוב, אחרת לא נחזיק מעמד. לא נחזיק מעמד. זה רבי נחמן הקדוש למד אותנו איך להגיע לדרגות של שמחה. איך להגיע לדרגות של לשמוח. תראו איך ילדים גודלים היום, אין להם טיפת שמחה. כל היום בטיק טוק, כל היום עושים לייקים, לבבות, שיתופים, וכל טיק טוק יותר מכוער מהטיק טוק הקודם. גועל נפש. גועל נפש. אנחנו גדלנו בלי כל המסכים. לפחות גדלנו לחיים נורמליים. תאמינו לי, הדור הזה פספס הרבה כיף. אין להם טיפה כיף. הם לא יודעים מה זה מחבואים, תופסת, שוטרים וגנבים. אולי הם יודעים מה זה להיות גנבים, והשוטרים אחריהם, זה אולי. חיילים, שוטר, קאבוי, או פנקיסט, אינדיאני, פנקיסטים, כן. היום כל התחפושות זה חוטים קטנים של כל מיני זמרות. אתה שם את הבגדים של הפורים היום במשקל, הוא כותב חיירו, הוא לא מזהה בגדים. אין בגדים, הוא אומר לך, לא מזהה, לא מזהה מה שמת, הוא מתחבא. יש משקל שאתם אתה לא דורך עליו, תוך 10 שניות הוא מתקבא, נכון? כשאתה שם היום את הבגדים של הבחורות על משקל, הוא מתקבא. הוא לא, כאילו עבר נוצא שם, משתבח שמולד. מה קרה לך? פעם בחורה הייתה יוצאת מהבית, עד לפה היה סגור. היום היא מתלבשת רק בבית. הבגדים בארון, איש דבר שמו, איזה עולם. ומשלמים יותר, על 3 גרם בגד, 3,000. פעם על 6 קילו חלוק, 20 שקל, יאללה. לא, העולם, תודה מותק, אבל חיכיתי לך כמוך שיצדיק אותי. כמה העולם הזה, סליחה על הזה דפוק, אני אומר לכם, אתה יודע, אני זוכר את סבא שלי, זכרונו לברכה, סבא שלי, השנה שלו,
זה הייתה אתמול. השנה ה-11 שלו היה אתמול של סבא שלי. סבא שלי היה חוזר מטעס, תעשייה צבאית היה עובד, היה מסגר, רתח. לא יודע אם יש היום הרבה רתחים עוד. הוא היה חוזר מתעשייה צבאית, כן? סבא שלי היה עובד בתעשייה בחיפה. יש תעשייה גם פה בלוד, בשדה תרופה. הייתה, לא יודע מה היום. הוא היה חוזר, כן, כן, הוא היה חוזר בשעה 3:30 הביתה. השם עדי, אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. הוא היה מתיישב על השולחן, המרוקאים אוהבים מחיה. אצל סבא שלי היה את הבקבוק של המחיה, יש וודקה גולד בצבע אדום. זוכרים את הגולד? לא, לא 777, זה של הגששים. לא, לא, הגולד, היה המחיה, היה ערק, היה עולה 12.90, והיה את הוודקה 12.99. לא משנה, זה היה עבוד ככה, אותו בקבוק, רק גולד. ככה קורא לזה, גולד, לא? נכון? בקיצור זה היה כזה ספירט, זה היה, אתה שותה הלכה לך קבע. סבא שלי היה יושב בשם עדי, צלחת, אני אומר לכם, עם... צלחת, עגבניה, מלפפון, בצל, פלפל, בצל ירוק, שן שום, מחיה, ואיזה חתיכה, ואיזה צנון, צנון, ואיזה לחם, ככה מלח, השם עדי היה יושב, מבסוט, סביה, בשקל 20 היה סביה. היום בן אדם הולך למסעדה, משלם 1,500 שקל, טיפ 200, חוזר הביתה, אומר לי, אשתו, יש משהו לאכול. אני רעב, ואמא לא סבתי. איזה טמבלולו. אחר כך מגיע לו, התשלום של הסחירות, לא נשאר לו מה לשלם, איזה משוגע. איזה דור הפוך. קהל קדוש, היה לי תענו כאן. באמת, אמנם בית אבלים, אבל יש פה הרגשה שהנשמה של הנפטר לא רוצה שנהיה עצובים, השם עדי, ככה אני מרגיש. הנשמה של הנפטר אומרת לכולנו היום, אל תהיו עצובים ביום הזה. אני לא הייתי עצוב, אני לא הייתי מעציב, אני רוצה שתשמחו. מה נשאר לנו בחיים? חיים קצרים. תשמחו, צמחו אחרים. אני יום שבת, לפני, לא השבת האחרונה, לפני שבת. אמא שלי אישה מאוד רחמנית, מאוד טובה, היא רואה גוי, יש לנו איזה מישהו, סיפרתי את זה בשיעור, הוא עובד בפחים, הוא מאז השביל העשירי ערבי, הוא מהשביל העשירי, הוא נכנס לאלם בעצמו, הוא מנסה להצטדק, אתם יודעים, חלקם, הם באים להצטדק מולנו, למה הם, אין להם עבודה, לא באים אליהם, לא מפרנסים אותם, חלק מפוחדים, חלק, אני שלחו לי איזה מוצר הביתה, אמרו לי, אנחנו שולחים לך דרוזי, עם תעודת זהות כחולה, לא ערבי, אל תדע, אני לא אמרתי לה, אמרתי לה, לא שאלתי אותה, לא, אמרת, כי אני יודעת שהיום, ממש, השביל העשירי עשה להם לא פחות גרוע מלנו. אז הוא בא לאמא שלי ואמר לה, תראי, את יודעת שאני שנים, 30 שנה אני מכיר אותך. עוד אספתי לך פח זבל באזורים. אמר לה, גברת, בבקשה, אני לא מהם. אני לא מהם, אני מבקש, אל לא תחשבי, אני לא, באמת, אני מבקש ממך, אני, הבת שלי חולה במחלה ארורה, אנחנו אוספים לה לתרופה, אם יש לך 200 שקל. אני אחזיר לך את זה תוך שבוע, שבועיים. אמא שלי הלכה, אמרה לו, רק כך, בתנאי אחד, אל תחזיר לי. אמא שלי כזאת. אמא שלי באה, סיפרה לי שיש ילדה יתומה שאמורה לפני פסח להתחתן. אתמול גם ביבנה אמרתי את זה. אומרת לי, יש איזו ילדה, אין לה אפילו מוצרי חשמל, רעיתים, לקנות, שום דבר. לפעמים אני אומר לעצמי, תראה איזה עולם הפוך. היום אנשים עושים חתונה. חתונה שזה כבר לא חתונה, תסלחו לי, אני לא מקטרג. אבל זה כבר לא חתונה כמו פעם, חתונה הייתה חתונה. היום, סליחה על הביטוי, זה בית בושת. זה מסיבת טבע בתוך אולם. זה מחלקת סמים במקום שירותים. שולחנות שלמים שעושים אלכוהול וסמים, בנות שזה לא גועל נפש. מביאים לך זמרות שיש להם בבית חברות ב-80,000 ל-40 דקות. שמים לך מיליון שקל על זנות, עריות, על איך. ואתה אומר, איזה עולם נהיינו? בו בזמן יש ילדה יתומה, בלי אמא. שאין לך לעשות חתונה, בלי דברים כאלה, חורים. זה מה שאומר רבי נחמן, עולם הפוך, דור תהפוכות. דור ש... אצלי בבית, איפה שאני גדלתי, בבלוק שגדלתי, כל הדלתות, היינו ארבע קומות, ארבע דיירים. כל הדלתות היו פתוחים, היה לנו מזגן מבית לבית. ככה גדלנו, השם ידי. הכל היה פתוח, שכן היה צריך סוכר, אני נכנס למטבח של השכן. זה לא נכון? אה?
כן, אני מסיים, תגיד, בעבר. היום תראה מה זה. כל אחד גר בבית שלו עם מנעולים, עם מצלמות HDMI ופורצים לו. איזה דור נהיה לו. מה אוף שלי, מה? מה מותק? אין אמונה באף ערבי. זה אחד. הדבר השני, ההורים שלנו, הסבא והסבתא, הנר שלהם היה, תמיד תהיה עם השני. עכשיו תקשיב. אני לא יודע אם אתה רואה את הסרטונים שלי ביוטיוב או לא, אני אין לי מושג. אבל היום בשעה 9 עולה שיעור שלי בדימונה על כל העניין של יש עין הרע, אין עין הרע, יש כישוף, אין כישוף, ובמי להאמין. השם עדי זה שיעור שהיה לפני 3 שבועות, הוא עולה רק היום. אתה יודע מה המשפט המחץ שאמרתי כל השיעור? תפסיקו להיות תמימים עם אנשים, תפסיקו להאמין בשטויות. אם נפלנו זה לא מישהו יפיל אותנו, אנחנו במעשים יפלנו את עצמנו. ואם יש להיות תמים עם מישהו, זה רק עם השם אלוקים. סמטוק אתה, קוש קוש. יחשבו ששיחדתי אותך לפני השיעור, קניתי אותך באמא. יחשבו שלמתי לך איזה כמה שקלים לפני השיעור. איזה מתוק אתה. הבנים היקרים שכאן, האנשים שכאן המתוקים. אופק וסער. אני מאחל לך. מה, מה? כן. כן. כן, כן, תראה. אני לא שומע אוף שלי. אמא שלך נפטרה לפני 30 שנה, אתה בן יחיד. אמא שלך ביקשה... כתבה, לא ביקשה. אז רגע, שנייה. היום התעסקתי, תראה מה זה מת השם. היום התקשרה אליי מישהי מארצות הברית, פלונית, אישה מבוגרת בת 74, שתהיה בריאה צדקת, שאלה אותי שאלה בענייני צבאות וירושות. כל ירושה, כל צבאה שיש עימה בקשה שהיא לא מנגדת את דרכי התורה וההלכות, זאת אומרת, אבא ביקש שתעשה למענו ככה וככה, וזה לא מנגד את התורה, אתה מחויב לעשות מדין כיבוד הורים. שנייה, שנייה. אבל אם יש בקשה של אחד ההורים בצבא או בירושה לעשות מעשה שהוא מנגד את התורה, מצווה לא להקשיב לזה. כי אם תעשה את זה, אתה בעצם עושה סבל להורים. רגע, שנייה, רק להבהיר את הנקודה. אני לא אוהב לענות ככה בשלוף וגמרנו. אני אוהב שגם... שמה? הוא שאל אותך. בסדר, עכשיו, לגבי השאלה שלך, האם מותר לאכול בסוכת אבלים באבלות של ההורים? ודאי. האם צריך? לא סוכת אבלים. אז? כל החיים אני לא יכול ללכת להשכרה שלך. אני קונה, נותן לבית כנסת והולך הביתה. אני לא רואה מי נוגע מי אוכל. הוא לא יכול להשתתף. לא יכול להשתתף. אסור לו ללכת להשכרה של האימא. אין דבר כזה, מחילה. כן, זה כתוב לי בכתב. כן, רגע, רגע, שנייה. שנייה. אני, בסדר, אני מבין. אין דבר כזה. כי אין דבר כזה, אסביר גם למה. כן, אני, הוא מבין, הוא מבין. אני רוצה שאתה תבין, שנייה, צדיק, אבא לי. אם עכשיו אבא אומר לבן שלו, אל תקרא עליי קדיש, האם הוא צריך לקרוא עליו קדיש, כן או לא? שאלה שפעם נשאלתי. רגע, רגע, מבינים את השאלה? אבא נפטר, אמר לבן שלו, אני לא מאמין בכל השטויות שאתה מאמין, אני מבקש ממך לא לקרוא עליי קדיש. האם צריך לקרוא עליו קדיש, כן או לא? כן, כן. חייב. בסדר? זה על אותו עיקרון האהוב שלי. אז היא כתבה לי, עכשיו אני לא יכול לשאול. אתה חייב ללכת. מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם. נס ציון האהובים שלי, היה לי תענוג איתכם. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת דוד ויטורי, בן שמחה, שתתבדל לחיים ארוכים. קהל קדוש. אני לא הבנתי. לא, לא, בסדר, הוא הבין, הוא הבין, הוא הבין. אם הוא לא הבין, נסביר לו עוד פעם. נסביר לו עוד פעם. ההסבר פשוט. אם אחרי 120 של אבא שלי, הוא ציווה לה לעשות משהו שמנגד את הטוב שלו, או לטובתו, הוא ציווה לה לעשות משהו שהוא לא לטובתו, או שציווה לעשות משהו לרעתו, אסור לקיים את הצוואה שלו. למה? איזה בן רשע אני, שאני יודע שזה לרעתו, והוא מסכן לא הבין, ואני מקיים. אז אני לא אמור לקיים את הצוואה שלו שהיא לרעתו.
אני מוקם מה של טובתו, ואם הוא טעה, אני מתקן לו את הטעות. אסור לי להעיר לו בחייו, אבל מותר לי לתקן במותו. זה כיבוד הורים. לא בחיים, אני לא יכול לתקן את זה. זה מה שאמרתי. איזה מתוק אתה, אין דבר, נסביר פעם שלישית דבר כך. איזה מקו, איזה שתבח שמו אתה, אין, אין עליך בעולם. אתה דע לך, אתה מתוק שבמתוקים אתה, אין, אין. חבר'ה, אני יוצא מכאן הוא יודע, תעזבו אותו, זה הוא מתוק, מה, הוא לא יבין, הוא יבין. אהובים שלי, נס ציונה. זה תמימות, השם מדי זה תמימות. יש פה גם מנתניה. אני בנס ציונה, אבל אם יש פה גם מנתניה, אז אתם שכנים שלי, אני מחדרה. אז כיף לפגוש אתכם. חבר'ה, אני יוצא מכאן, קודם כל אני מודה לכל מי ששמע אותי. שנית, אני מקווה שהתחזקתם כמוני. שלוש, אני מאחל לבנים, לילדים, למשפחה, שלא תדעו צער, שתדעו רק שמחה, ששון בעיקר, ושתעשו כל החיים לנשמת האבא הזה. שבעזרת השם תעלו נשמתו מעלה מעלה ותגדילו את הקדוש ברוך הוא, את שמו של השם יתברך, כדי שהוא יקרב את אביכם אליו לכיסא הכבוד במהרה, אמן. קהל קדוש, אני יוצא. רגע לפני שאני יוצא, אני 10 שנים צדיק, צדיק, צדיק שלי, צדיק שלי. לא, לא, אין דבר, אין דבר, עזבו אותו, בן אדם הוא מתוק, הוא עזבו אותו, בסדר. הוא ישאל אותי עוד פעם, אני אענה לו אחר כך עוד פעם. אני לא אשאל אותך. למה? לא, לא קיבלת את התשובה? אני יוצא דומה. אז אל תלך להזכרה של אמא, כפרה, למה אני אכבל? אתה רוצה לשמוע את זה שאמא כתבה לו הלכת? אל תלך. אל תלך, אבא לי, אל תלך. אל תלך. אז תלך לאן שאתה רוצה את השמה שלי. לא, אני מבקר איתך, אתה גדול ממני לא ביום אחד, ביומיים. שם ישמור לי אותך. ובזכות התמימות הזאת שאתה ככה מקשיב, אתה יודע מה? אני דן אותך לקו זכות, אתה יודע למה? אתה תראה מה זה, אתה יודע מה? יש לך אהבת אמא יותר מלכולם פה, אתה יודע איך אני יודע? שלא משנה מה היא כתבה, מה שהיא כתבה קדוש בעיניך. כן. וואלה, אתה, אין עליך. כן, אני אמא שלי זה כל העולם. אתה מבין? אפילו היא כתבה, אתה מבין? תראה מה זה כיבוד הורים. היום אבא מבקש לך 120, תעשו לי אזכרה פעם בשנה, הוא לא עושה. אתה מבין? תראה מה זה, כשאני אומר על ההפכים, הוא חתם לי את זה שזה ההפכים. כן, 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 כן. חבר'ה, אני מבקש לכם דבר אחד, השם ידי, מי שמכיר אותי יודע. ברוך השם, אני לא חסר לי שום דבר, ברוך השם. אבל באמת לא חסר לי, אני לא צריך שום דבר, ברוך השם. בחיים שלא ביקשתי מאף אחד כלום. לא הוראות קבע, לא התרמות, לא חתימות, לא דמי כניסה, אין אצלי את זה. גם לא תבקש. לא צריך, תודה מותק, תודה רבה רבה, איזה מתוק אתה. תברך אותי, שיהיה לי כיבוד. אתה מבורך מהשמיים. אמן, תודה. איזה מתוק הוא. וואלה, אני רוצה לחבק אותך, אני רואה פה לחבק אותו. אני בא, שנייה אחת אני בא. אתה גל את זה. וואלה, אני קופץ כמו סופרמן עוד שנייה, מה בוא? חכה, חכה, אני בא. חבר'ה, כפרה עליכם, טובה אחת קטנה. אני בכם לא ביקשתי לעצמי, אני לא צריך, יש לי. אני רוצה לעזור לחתן קלה, לילדה היתומה הזאת. מי שיכול לעזור לי לקנות מוצרים, לקנות לדברים לחתונה, כל מה שתשימו כאן ותביאו לי לתת להם, אני נשבע בלב רחב ותן להם אתכם. אז מי שיכול, באהבה גדולה לחתן קלה, אני מודה לכם. תודה. קהל קדוש, ברוכים תהיו. זכות זה שהיינו בשיעור הזה ונעזור לחתן קלה ונעזור לאנשים, שלא נזדקק לטובה של אף אחד בחיים, אמן. ברוכים תהיו, תודה לכל מי שעזר ונתן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך הרבה תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדים.